בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך לבצע עריכת תמונה בסיסית של צילום שצילמתם ב-DSLR שלכם על ידי אפליקציית סנאפסיד. אז יש כאן תמונה שצילמתי עם השותף שלי שבתמונה, בזמן שהכנו תאורה לסט צילומי איפור. את התמונה הזו אנחנו נפתח על ידי אפליקציית הסנאפסיד. אחד היתרונות של התוכנה הזאת היא שהיא א' חינמית, בית היא של חברת ניק סופטוור שמוכרת לכם אולי מהפלאגינס לפוטושופ, ללייטרום. בעצם היא באיכות מאוד גבוהה גם מבחינת העיבוד וגם מבחינת הקובץ הסופי שאתם מקבלים. אז דבר ראשון שאני אעשה, אני אכנס ואחתוך את התמונה על ידי כלי הקרופ. אם זה פעם ראשונה שאתם מפעילים את התוכנה, יהיה לכם אוברלייז עם הסברים על המסך איך לעבוד. במידה ואתם לא זוכרים, אז סימן השאלה פה למעלה, לחיצה עליו, פותחת לכם את ההסברים. לענייננו, אני אבצע חיתוך ריבועי של התמונה, אני אבחר בראשיו, בחלק התחתון האמצעי פה, ואני אבחר בתמונה ריבועית, חיתוך ריבועי ביחס של 1:1. אמקם את זה איפה שאני רוצה, ולידי לחצן הפריוויו שמצד שמאל, אני אקבל תצוגה מקדימה לפני החיתוך הסופי. בעצם אני טיפה נסה להזיז את זה ולהוסיף יותר אוויר למעלה. אוקיי, נחץ על פריוויו. אוקיי, זה נראה טוב, נאשר עם אפליי מצד ימין למטה ונמשיך. הדבר הבא יהיה להוסיף טיפה, טיפה להבהיר את התמונה, טיפה לטפל בה על ידי אפשרות שנקראת דרמה. אני לא אוהב את הגדרות הדיפולט שנכנסים, זה לא מתאים לכל פריים, יש פה אבל איזשהו דיפולט שאפשר להתחיל איתו, אני פחות בקטע. מה שכן אני אעשה, אני אבחר מהכוכב הזה למטה שרשום סטייל, נבחר באפשרות ברייט וואן. אני לא אשאר בהגדרות ברירת המחדל שלו, ואת הפילטר סטרקט, את העוצמה, אני אוריד לערכים נמוכים יותר, כמו 30 ומשהו אחוז. אם תשימו לב, גם הסטוריישן בברירת המחדל ירד, הרבעיית הצבע, אני אשאיר את זה כך, זה נראה בסדר. ונאשר באפליי. הדבר הבא שאני רוצה לעשות, אם נשים לב, העיניים פה קצת קהות מדי, ולכן מה שאני אעשה, אני אבחר באפשרות של, בכלי שנקרא Selective Adjust, שמאפשר לי בדיוק כמו הפילטרים של ניק סופטר, לעבוד עם U-Point, עם נקודות שליטה, שיכולות לעבוד נקודתית על אזורים בתמונה. אז אני אלחץ פה על הפלוס למטה, ואלחץ על העין, ובעצם מוסיף לי פה נקודת שליטה, שנותנת לי אפשרות לעבוד באזור הזה. עכשיו אני לא צריך לעבוד על כל האזור הזה של המעגל, ולכן אני אקווץ טיפה עם האצבעות, רק לאזורים שעליהם אני רוצה שזה ישפיע. אגב, לחיצה ארוכה והחזקה של הנקודה הזאת תפתח לכם זכוכית מגדלת שתעזור לכם למקם את האזור עליו אתם רוצים לעבוד. אוקיי, זה נראה לי בסדר. מה שבעצם מאפשרת לי הנקודה הזו היא לשלוט בבהירות, בניגודיות וברוויית הצבע באזור שלה. במקרה הזה אני רוצה להבהיר את העין ולכן אני ארים יחסיבות ה-40-50 אחוז. אני אלחץ על hide, על הכפתור הזה פה למטה, אני אראה איך זה נראה כרגע. אני צריך להבהיר עוד קצת. אוקיי, זה נראה בסדר. אולי נוריד גם קצת את הקונטרסט. אחלה. אוקיי, עכשיו את אותה הפעולה שביצעתי על העין הזו, אני רוצה לעשות גם על העין השנייה בצורה מדויקת, רק פה נחזיר פה את הקונטרסט, זה נראה לי קצת פחות טוב. עכשיו אני יכול בעצם לפתוח נקודה חדשה, להציב אותה על העין פה, לעשות את כל ההגדרות שהגדרתי כאן, אפשר לראות את הנתונים שלהם פה למטה, או פשוט להקיש על הנקודה שכבר קיימת, לבחור באפשרות קופי, ללחוץ על העין או באזור שאני רוצה, ויפתח לנו פייסט ולאשר את זה. בעצם מה שקיבלתי כרגע זה את אותן פעולות, את אותה נקודה, אותו הרדיוס ואותם הערכים במקום הזה. אם אני אחץ רגע על קומפר, אני אראה איך זה נראה לפני, וכשאני אעזוב אני אראה אחרי, אבל עם הנקודות שליטה זה קצת מפריע, אז אני אחזיק את הקומפר ואלחץ על ההייד במקביל, ויש לי לפני ואחרי כשאני עוזב את הקומפר וההייד לחוץ. זה נראה לא רע. נאשר באפליי ונמשיך הלאה. הדבר האחרון שאני רוצה לעשות פה זה טיפה להוציא יותר פרטים מהתמונה ולחדד אותה, ולכן אני אבחר באפשרות דיטייל,
ניכנס למסך הזה. יש כאן שתי אפשרויות לעבוד איתן, אחד מהם זה השארפנינג, שזה החידוד, מאוד מזכיר את החידוד שיש בפוטושופ ולייטרום, והסטרקצ'ר שמאוד מזכיר את האפשרות קלריטי בקאמרה רו ובלייטרום עצמו. נתחיל עם הסטרקצ'ר, אני ארים אותו למשהו כמו 20 ומשהו אחוז, וכבר תראו איך הוא מקפיץ כאן פרטים בתמונה. בוא נסתכל על לפני ואחרי, אתם רואים שהטיפול הזה מאוד מאוד מורגש, וזה מוציא פרטים ועושה את התאווה. הדבר הבא היה טיפה לחדד את התמונה על ידי השארפנינג. בדרך כלל בתמונות ברזולוציה גבוהה, לא כמו התמונה שפה, אנחנו נלחץ על זכוכית המגדלת. נמקם אותה באזור שעליו אנחנו רוצים להתמקד בזמן החידוד, כדי שכמו שאתם מכירים, חידוד עושים ב-100%, ושנוכל לדייק. נראים פה את החידוד. זה נראה בסדר. אוקיי. נלחץ בחזרה זכוכית המגדלת בשביל לסגור את התצוגה שלה. נלחץ על קומפר, ככה נכנסה התמונה, ככה היא נראית כרגע, ובעצם זה נראה לא רע בכלל. נאשר באפליי, וזה בעצם סיימנו את העריכה בתמונה הזו. תמונה שנכנסה כך מהמצלמה שלנו, על ידי עיבוד מהיר של דקה או שתיים, נותנת לנו תוצאה כזו. כל מה שנותר זה לעשות סייב על ידי בחירה באפשרות שמירה בתחתית המסך. הוא שומר את זה אוטומטית בתיקיית הסנאפסיד שהתוכנה שלכם יצרה, ככה זה באנדרואיד, ב-iOS יכול להיות שזה של תוך תיקיית התמונות הרגילה. וזהו, כמובן שאחרי שעשינו סייב אפשר לבחור כאן משלל האופציות האחרות, ובעצם לבצע עוד עיבודים ולשמור אותם כקבצים ותמונות נוספות, וגרסאות שונות של אותה התמונה, וכן הלאה וכן הלאה. זהו. מקווה שהסרטון הזה היה לכם לעזר. היתרון האדיר היום, בגלל שאנחנו עובדים המון מול אינטרנט, מול מסכים, ווב, זה פשוט לצלם, להטעין את זה לנייד שלכם, לבצע עריכה מהירה ולשלוח למי ללקוח שלכם או לאן שזה אמור להגיע. זהו, מקווה שיהיה לכם לעזר, אנחנו נתראה בסרטונים הבאים.